חלק בשירה הזו, על הבמה, בבתים, בכל רחבי הארץ. תודה רבה לזהבה בן ואברהם טל. יש בנו אהבה והיא תנצח, היא כבר מנצחת. הימים האלה שכולנו חווים מלמדים אותנו עד כמה אנחנו באמת עם בחירה. חברה שבוחרת שוב ושוב להיות ביחד, לחבר ולהתחבר. ומתוך החברה הזו נבחרו השנה 13 מסיעי המסועות.